غنيمة. רוצה שתיסע קדימה ותצודד שמאלה בבקשה. בבקשה. עכשיו אני רוצה שתיסע אחורה ואני תישאר על האספלט, טוב? אני מושך אותך? תתקרב לכספה עוד, אתה יכול להתקרב לכספה. אני נותן לחוצה. שבור, שלוש, שבור הפוך את ההגה. אחי, הוא הכי החוצה. טוב, תשמור, פשוט שהגלגל. אני מושך. מה אתה רוצה לעשות? בסדר, מה אתה רוצה לעשות? תגיד לי. עוד? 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 בסדר? בסדר? טוב. הילוך. תן לו להידרדר קדימה. זהו. לא, אתה בסדר, בסדר, אתה בסדר. יאללה. מה זה? סימה של כולם. אתה רואה איך היא נפלה? נפלה קיבלה פה וזה, עכשיו אין את הזה, אין את השיניים שתופסים. המשבור צריך לפרק את כל זה. זה תופס, אבל זה, אם אני מרים עד הסוף המשקף בורח. לא, רק למעלה, כן. בסדר, נו, אני אעשה. כבר צמתי אותו, תמיד, אני שם אותו ככה, יפה וזה. מה, רוצה להצמיד? חדש של הצמדות אתה. אני יודע איך דוחפים GS, שחר, הכל טוב. עזוב, אני עושה את זה כל יום. אל תפחד. אני מפחד, מה יש לי לפחד? אתה יודע, אצלי בחנה אני מתמרן אותו לחללים בלתי אפשריים, אתה יודע. זהו, זהו, הכל בסדר, בוא, תקפל. זהו, אני על השפה, נכון? כן, יחסי. תודה רבה. זהו, ביי, תודה. צוחקים שם האלה. סיירנה.